שלום וברכה, יש לנו פה איזה מיקרופון חדש, אני מקווה שהוא מקליט טוב. נוח שהכל עובר דרך הפלאפון. אז אנחנו לומדים ליקוטי מוהר"ן על דרך הקבלה והחסידות. הגענו לתורה ג', בעזרת השם נעשה ונצליח. כמו שאמרתי, כדאי לשמוע את השיעורים הקודמים כי זה נדבך הנדבך, וגם ציינתי שאנחנו לומדים את זה יותר על דרך קבלה וחסידות. תראו, בשיעור א' ב' הסברנו רבות את הנושא, לא תמיד נוכל לחזור על אותם דברים, ובאמת המטרה, אם השם לזכנו, שנלמד את זה מאלף עד תף. כמו שאמרתי, פנו אל אנשים, וברוך השם יש הרבה שיעורים בליקוטי מוהר"ן באינטרנט, אבל מאלף עד תף, זאת אומרת מההתחלה עד סוף הספר בצורה מסודרת אחד אחרי השני, אפילו אני לא מצאתי. אז ככה בעזרת השם נעשה את העניין לזיכוי רבים, וזה גם יפתח, אני מאמין, מלמדים אחרים גם ייכנסו לזה אחר כך. אז הכינו ככה שיעבור דרכנו העניין. לחיים. אני מקווה שהסאונד טוב, זה ניסיוני, אבל בעזרת השם נעשה ונצליח. אוקיי, אז אנחנו, וואלה, בטושים ותאמים. אנחנו הגענו לעוד, לתורה ג' נקרא. אמר רבא בר חנה, לדידי חזילי האי אקרוקטה, דה ואקרא דאגרינה ואקרא דאגרוניה, כמה אבי שתין בתה, אתה תנינה בלעה אתה, פושקנצה ובלע לתנינה וסלק יטיב באילנה, תה חזי כמה נפיש חילה דאילנה. מלך הרעיות. נסביר. יותר נכון נתרגם. אז מובא בגמרא, אמר רבא בר חנה, לדדי חזי ראיתי היקרוקטה צפרדע דאבק כיקרא דאגרוניה, שהייתה גדולה ככרך, זאת אומרת עיר, כרך, מקום, ששמו אקרא דאגרוניה. שואלת הגמרא, ואקרא דאגרוניה כמה ומה הגודל שלו? ומתרצת שתי בתים, שתין בתים, שישים בתים. אתה תנינה בלעה בנחש ובלע את הצפרדע, אתה פושקנצה ובלע לתנינה, בא עורב נקבה ובלה את הנחש וסליק יטיב באילנה ועלה עורב וישב על האילן. מסיים רבא בר חנה, אתה חזה כאן מנפיש חילה דאילנה. מה הכוח של האילן שיכול לשאת גם עורב שבלה נחש שבלה צפרדע? תייצר בלגנים. אז קודם כל, אני לא אסביר את זה עכשיו, בהמשך אולי, לא מדובר פה על גשמי בכלל, זה משל. יכול להיות שבמלך הרעיות באמת יש תהליך כזה שהם בולים אחת לשני, אבל זה לא העניין. זה בא להראות רעיון פנימי בנשמה מעבר לזמן ומקום, בתודעת האדם. ואנחנו נגיע לזה. אוקיי. אז הקור קצת צפרדע. כי אקרא דאקרינה, גדול היה אותה, כאותה כרך, ואקרא דאגרוניה כמה אבה, שתי בתים, תמרדו הקהלה, אתה תנינה, רבא כמר, פושקיצנה, עורב נקבה. הנה, אז התחיל, נתן לנו פתיח, נראה מה הוא, עכשיו הוא בא לבאר לנו אותו. הנה מי ששומע נגינה ממנגן רשע, קשה לו לעבודת הבורא. כששומע ממנגן קשר והגון, אזי טוב לו. כמו שהתבאר. אז כמו שאמרנו, אנחנו לא מדברים על גשמיות. אתם יכולים לשמוע את ג'סטין ביבר אם אתם רוצים. לא ממליץ, אבל אתם יכולים. לפי ההלכה, מה שמתירה לכם, זה לא העניין. יש לזה ערך, כמו שאמרתי. זה כמו, אני אחזור את זה עוד פעם אולי, למי שמתחיל את השיעור מכאן. זה כמו שלומדים על החוקים של הפיזיקה הקלאסית. והחוקים של הפיזיקה הקוונטית, ולכאורה הם
סותרים לחלוטין אחד את השני. אבל הם לא מבטלים אחד את השני, אנחנו צריכים את שניהם. אותו דבר חיצוניות התורה. היא לא מבטלת את הפנימיות, היא תומכת בה. אבל אם היא תתנתק מהפנימיות, היא לא תתקיים. בשום אופן. באותו אופן בדיוק, האמת משל יפה, שאם אני אנסה לבטל את הפיזיקה מהקוונט, אז הפיזיקה לא תתקיים. הפיזיקה הכאילו כל כך מוחשית שאנחנו מכירים, היא בכלל לא מוחשית. גם השמש, אין הסבר פיזיקלי למה השמש, לפי הפיזיקה באמת למה השמש בוערת. אני רציני. זה הסבר שמגיע מתורת הקוונטים. היות ואין לה מספיק מסה להתחיל היתוך גרעיני. אי אפשר להסביר את זה לפי הפיזיקה. התירוץ הוא לפי תורת הקוונטים, אני לא אכנס לזה. אז מה שאני אומר, אם מסתכלים מלמעלה, אז הדברים משלימים, לא סותרים. לכן מה שאני אסביר לכם עכשיו יותר בפנימיות את הרעיון, זה לא סותר את ההלכה. ההלכה, תעשו מה שההלכה אומרת. אחד המקל, אחד המחמיר, כל אחד שאינה כרבו. זה לא העניין כרגע. העניין הוא, בתודעת האדם איך להתייחס לזה, ובזה ניגע. עכשיו, אולי אני גם אדבר קצת על מוזיקה. אני לא אדבר על זה הרבה, כי אז לוקחים את הדברים לגשמיות. וזה ממש לא טוב. אבל נעשה את ההשתדלות שלנו. אני מקווה שהדברים ילכו למקום אמיתי. בכל מקרה אומר, כששומע ממנגן כשר והגון, אז היה טוב לו כמו שהתבהר. מה זה ממנגן רשע? אז אני אתחיל לאט ולאט לאט אני אעלה בהסבר. אז ניגון זה עניין של תנועה של הרצון מעבר לחומר, מעבר לחושים, אוקיי? זה הממוצע בין הרוחניות לגשמיות, כפי שמביא בעל הסולם ועם המקובלים. למה זה הממוצע? אני אדבר על זה אחר כך. ואם אני שומע ניגון מרצון של רשע שבתוכי, אני יכול גם, היות ואנחנו מתפעלים ומתגרים מהמציאות החיצונית המוחשית הנתונה לחמשת החושים של זמן במקום היעדר חילוף ותמורה, אז אנחנו גם משליחים כל דבר בתודעה למציאות החיצונית בהתאם לתיקון הגירוי ומה שזה צריך להפעים לי בנפש. אבל כמו משל המראה של הבעל שם טוב, אבל רק הדבר עצמו החיצוני הוא לא מספיק, אני צריך לומר לקשור אותו לפנימי, ודיברנו על זה הרבה בתורה ב', אגב, זה היה חזק. לכן הוא אומר, אם אני שומע ממנגן רשע, מה זה מנגן רשע? תנועה של רצון של קבלה עצמית. דהיינו, מוזיקה, ניגון, זה יהיה להתחבר לזיכרון הרוחני שבתוכי מעבר לחמשת החושים. נגיד במילים פשוטות, אוקיי, זה מוזיקה. לכן אתם רואים שמוזיקה עצובה משמחת, מרגיעה. איך? מעשה עצוב הרי לא מרגיע, למה דווקא מוזיקה כן? לא הגיוני, אנחנו חיים ככה, אבל אנשים נהנים מאוד משירי דיכאון, או נגינות דיכאון. למה? כי המוזיקה זה בעצם כמו הכוח של התנועה ממדרגה עליונה שפועל מעבר לחמשת החושים של אותה מדרגה. והיות ואני בחוקים מעל המדרגה שלי, אז גם אם זה דבר עצוב, הוא יכול להעיר בתוכי. למה? כי העצבות, החיסרון הוא לא דבר רע. הוא דבר רע בגלל הצורה והאחיזה של הקליפות בו. אבל אם אני יודע לקשור אותו לדבר טוב, אז זה לא דבר רע. כמו לצום נגיד, או לא לאכול יום שלם. אחרי זה אני בא לארוחה בכיף, כוח העיכול שלי התחדש, יש לי, יכול לספוק את האוכל טוב, יש לי תיאבון גדול. אחד הדברים הכי בריאים שיש. אז, אבל אם אני מנתק את הרעב מהסעודה, אז זאת אומרת, זה לא טוב. אז החיסרון עצמו, אפילו העצב, עצב זה קצת מילה לא טובה, אבל אני משתמש בכל זאת. הניגון העצוב יכול לגרום לתענוג. למה? כי הוא מחבר אותי מעבר לחושים, מעבר לקליפות של אותה מדרגה שמגבילות לי את התנועה של הרצון. אוקיי, זה מספיק לבינתיים. אז מה זה מנגן רשע? ניגון של קבלה עצמית. עכשיו, אני אדייק, אמרתי שאנחנו לומדים את זה בפנימיות. יש מספיק לימודים רגילים, לא צריך אותי גם ללמד בצורה הרגילה שאתם מכירים. מנגן רשע, לא מדובר על לשמוע את זסטין ביבר לא לשם שמיים.
כי אפשר לשמוע אותו גם לשם שמיים, מי שבמדרגה. זה רק משל, ג'סטין ביבר לא מעניין אותי. אלא, גם במצבים מסוימים מותר לשמוע גם כל אישה, ברוב המצבים לא, אבל יש תנאים מסוימים דרך, אם זה עובר דרך רדיו, לא ניכנס להלכה, אנחנו לא יודעים פה הלכות, כל אחד שינה כמו רבו. אבל זה לא העניין. אז על מה מדובר? בתוך הקדושה, בתוך התורה ומצוות עצמם, בתוך הקדושה, איזה נגינה עושים? דהיינו, מאיפה יוצאת בתוכי מהרשע שבי, שזה אומר נגינה שבאה בשביל עצמי, ואז זה כאילו אני משתמש בכוח הרוחני של הנגינה בשביל החומר. זה דבר שהוא חמור ביותר. אנחנו רואים, אגב, שיש הרבה חוכמה בריקוד. יש לזה יסודות עוד בשורשים של האנושות. זה לא סתם, זה נמשך ממקום רוחני. ריקוד זה עוד שלב במוזיקה כבר, זה שלב יותר מתקדם, אבל הרבה עובדי עבודה זרה היו רוקדים בצורה מסוימת, האינדיאנים, כדי להתחבר לאיזה טרנס פנימי, לפעמים הולכים גם פטריות תוך כדי ככה שזה יזיז יותר טוב את העניינים, אבל, או שהיום עושים את זה במסיבות, לא משנה. אבל זה ניגון שהוא, זאת אומרת, הוא בא לגוף, הוא נגמר. וזה גם אסור, אבל עוד יותר מזה, הניגון בתוך הרוחניות, מי שבהשגה רוחנית, צריך להיזהר. אבל אוקיי, בואו נתקדם, אני רוצה לגמור את הפרק היום. כי הנה כל הנגינה נמשכת מן הציפורים. כן, כדאית במדרש, מפני מה מצורע, טהרתו תלויה בשתי ציפורים חיות טהורות. יבוא קלינה ויכפר על קלינה. מה זה המצורע? זאת אומרת שהוא מוציא שם רע על הבורא יתברך, על תפיסת הבורא שבו, על המציאות. למה מוצאים שם רע? היות וזה התפיסה שלו, הוא בדיכאון, הוא בנפרדות. שם מורה על השגה. אם אני מוצא שם רע, זאת אומרת שאני משיג רע. לא מדובר על לא לדבר לשון הרע בפה. גם, זה הבסיס, אמרנו, פיזיקה רגילה. אנחנו לא מדברים פה פיזיקה רגילה. אנחנו גם לא מדברים פיזיקה קוונטית, למשל. למשל להביא רעיון. אמרו לי שאוהבים משלים מדעיים, אז אני מחבר מה שאפשר בלי להוריד מערך פנימיות. אז מצורה מוציא שם רע. אז מה התיקון שלו? כי בוא לא כך קולטו. תלוי בשתי ציפורים. למה? כי ציפורים יש להם כל נגינה מדהים. ולא מדובר על גשמיות, רק משל. רואים לעורב נגיד, יש לו קול מאוד מעצבן. כל חיה מסמלת איזה כוח מסוים. אבל הציפורי השיר, מחלקת המטרנים, מדהים. אני אפילו, הן מרגישות, אני יכול להירדם בכיף כאילו מה... ברוך השם יש לי פה כמה עצים ליד הבית, אז כל הזמן אני שומע ציפורים, משאיר את החולון בכוונה פתוח. כל יפה. אם זה בקדושה. בכל מקרה, אז מה זה הציפורים? בואו נראה, נדבר על זה בהמשך. כי נלקחה, נלקה מחמת קולו שדיבר לשון הרע. כי התנועה שלו הייתה לעבר הפרטיות שלו. נמצא מישהו כשר, נמשך את הנגינה שלו מן שתי הציפורים חיות טהורות. וכתוב בזוהר ששתי ציפורים ינקים מאתר דנביאים ינקינה. זה נצח ועוד, שהם ינקים מחוכמה ובינה. וכך נקרא המנגן חזן מלשון חזון, היינו לשון נבואה. כי לוקח הנגינה מאתר דנביאים ינקינן. כשהמנגן הוא רשע, זה לוקח הנגינה שלו מציפורים אחרות שבקליפה. זאת אומרת, אז קודם כל, יש את הלימוד הרגיל שאמרנו, ואנחנו לא עומדים פה, אתם מכירים. אבל אנחנו עוברים מדרגה קצת יותר גבוהה, בתוך הקדושה עצמה, עכשיו בן אדם חזן. האם הוא חזן בשביל כבוד, בשביל להראות את עצמו, בשביל עולם הבא? חזן הרי זה מלשון חזון, מלשון חיזיון, שזה עניין של נבואה. שהוא השליח עכשיו של הכלל, בתוך האדם וגם בין האדם לחברו. אם הוא לא קשר, מה זה לא קשר? לא שהוא חילל שבת בפרסיה, זה הפסט, אנחנו לא מדברים שאת עכשיו, זה ודאי. אלא, מאיפה הניגון יוצא בתוכו? מכוח הקליפה או מכוח הקדושה? וכתוב בזוהר כי הציפורים שבקליפה, כי הרי בעצם התפילה זה עניין של שירה, שזה בא לחבר את הלב לעולמות העליונים. שזה כוח מיוחד. בכלל למוזיקה יש כוח מיוחד,
80% נראה לי מהיופי של הסרט זה המוזיקת רקע. תראו את אותו קטע בלי מוזיקה, חוויה אחרת לגמרי. למה? כי המוזיקה כאילו, אני מניח שהם יודעים את זה בצורה פסיכולוגית, לכן הם עושים את זה, היא כאילו מקשרת את החוש הזה למה שמעבר לחוש. אז אפילו קטע משעמם, אם שמת לו מוזיקה טובה, וואלה עובר יפה. לכן, יש כוח למוזיקה. השאלה אבל, היא כאילו חודרת ישירות לזיכרון הרוחני שלנו, והיא מדלגת על החושים. יש לה כוח מיוחד. יש לזה שורשים ברוחניות, אני לא אכנס לזה כאן אבל. לכן אומר, כשהמנגן הוא רשע, דהיינו החזן, לא זסטין ביבר. זסטין ביבר לא מעניין אותנו. אנחנו מדברים מראש בתוך תודעת האדם. החזן שבאדם, החזן שבכלל. החזון שלי, מאיפה החזון שלי יונק את כוחו? מעולם הבא, משכר, מאיזה מדרגה? זה אומר, כשהמנגן הוא רשע, מה זה רשע? שהוא לא פועל כדי להגיע לשמה. אזי לוקח הנגינה שלו מציפורים אחרות שבקליפה. דהיינו, כוח התנועה שלו מגיע מחוכמה ובינה של קליפה ולא של קדושה. כתוב בזוהר כי הציפורים שבקליפה יונקים מדדי המלכות. אחד את פלג לילה כדין קרוזה קריז. כציפורים האחוזות בקליפה. כן, אז כמו שהציפורים נלכדות באיזה מלכודת של צייד, ככה בלילה מפסיקה יצא קרוז, מה שכתוב בקהלת, כציפורים האחוזות בפח, כהם יקשים בני אדם. דהיינו שהפח, המלכודת, זה כמו הקליפות. והתיקון הוא שיוכל לשמוע נגינה מכל אדם, ועל ידי שילמד תורה שבעל פה. היינו גמרא שהיא בחינת לילה. כי במדרש, כשהיה משה, אוקיי, מה זה גמרא? אז אמרתי, אנחנו לומדים בפנימיות. אז יש גמרא, אתם מכירים בעולם, בתחתית עולם העשייה, מה זה גמרא? מה זה ברוחניות גמרא? זה מושג של לבושי מוחין. גם בתוך הקבלה יש גמרא. אמרנו שהכל כלול מהכל. תראו את זה בשיעור ב', הרחבתי על זה, אני לא אחזור על זה שוב. כל המצוות כלולות מכל המצוות, ואם לא, אז הן חסרות. כמו ה-DNA, הוא מכיל את כל הגוף. ככה זה בקדושה, כי הרוחניות היא כלל, היא דבר שלם. היא חייבת להיות קשורה להכל. המצווה הכי פשוטה בפנימיות שלה כוללת את כל המצוות כולם. ואם לא, חסרים לה איברים, היא פגומה. כמו אהבה, אם זה אהבה זה אינסופי באותה נקודה. אפילו זה אהבה קטנה, אפילו על משהו קטן, אבל זה אינסוף, כי זה כלל, זה כוח רוחני. אז אותו דבר פה. אז מה זה גמרא? לבושי מוחין. למשל של הבירורים בעולם היצירה, של שכר ועונש, של טוב ורע. אז לא, הוא לא מדבר איתנו רק על גמרא, זה מה שהיו לומדים, אז הוא מתייחס לזה. והם למדו את הגמרא בפנימיות, כמו שאומר רבי חיים ויטל, בהרבה מקומות, וכל המקובלים והמורה נבוכים. זה לא שהם לא למדו אותה גם בחיצניות. למדו למעשה מה שצריך, אבל עיקר הגמרא הייתה מהפנימיות. לכן חשוב גם בדור הזה ללמוד קבלה ופנימיות, כי אם אנחנו לומדים את הגמרא רק בצורה חיצונית, אנחנו מפספסים את המהות האמיתית של הגמרא. אם כי יש לזה ערך גם ללמוד את הגמרא כפשוטה, כי זה טוב, זה חלק מהנפש. אבל רק זה לבד, זה ממש צריך להיזהר מאוד. תראו מה רבי שמעון בר יוחאי אומר על זה, אני לא הייתי מתעסק איתו. בכל אופן, אז גמרא, אל תגבילו את זה רק לגמרא עצמה, אלא מדובר על מדרגה רוחנית, אוקיי? שהיא קיימת גם בזוהר, והיא קיימת בכל דבר. גמרא שהיא בחינת לילה, כדאית במדרש, כשהיה משה בהר 40 יום ו-40 לילה, לא היה יודע מתי יום ומתי לילה. כי הר זה מלשון ערעור, שהוא היה בערעור הגבוה במדרגה הרוחנית, אז אתה לא יכול להבדיל בין יום ולילה, כי בשורש הכל באחדות. אני משתדל לדבר יותר לאט, פשוט ממהר לגמור את הפרק. אני חייב לצאת תכף לעבודה. בכל מקרה, כשהיה משה בהר 40 יום ו-40 לילה, לא היה יודע מתי יום ולילה, רק על ידי זה כשהיה לומד תורה שבכתב. היה יודע שהוא יום, כשלמד תורה שבעל פה, היה יודע שהוא לילה. נמצא, דהיינו, לפי כוח הנברא והבורא, הוא היה יודע להבדיל
היות והם היו באחדות שמה, אז לכאורה אי אפשר להבדיל ביניהם. נמצא שהתורה שבעל פה היא בחינת לילה. למה לילה? היות וזה הפירוט שמגיע מצד התחתון, מצד הנברא, מצד ההתערותה דלתתה. והתורה שבכתב זה כמו הכלל שמגיע מלמעלה, הדבר הגולמי. לכן כסימן גם אי אפשר לקחת את התורה שבכתב ורק אותה לקיים, זה אפילו יכול להיות עבירה חמורה ביותר. אי אפשר גם אפילו מבחינה גשמית להבין איך מניחים תפילין. כי זה הכלל, זה מה שבא מלמעלה, אבל צריך בינה, זירנפין, צריך לפרוט אותו, להביא אותו לידי גילוי. וזה לא סתם ככה, זה נמשך משורשים רוחניים מאוד גבוהים. כמו שאמרו רבותינו, זיכרונה מברכה, במחשכים משיבני, זה תלמוד בבלי. למה הוא במחשכים? כי זה בזמן של גלות, בזמן של הסתרה, זה כמו בחינת הטוב והרע בזמן העבודה. היות ועוסקים בבירורים טוב ורע, זה עבודה של שכר ועונש, רוחניים אגב, לא גשמיים, אני לא אכנס לזה פה, שכתוב בקצרה רק, שכתוב שכר בתורה, עיקר הכוונה, השוואה צורה לבורא, עונש ריחוק מהבורא, זה שכר בעונש, ברוחניות. לכן במחשכים משיבני, זה תלמוד בבלי וכתיב, ולחושך קרה לילה. היינו על ידי שילמד ש"ס, יתקן נשית איזקנין שבקנה שמהם יוצא הכל. יש פה טבעות בקנה או מצבים שהקנה נמצא בהם. וזהו קומי רוני בלילה. היינו שתהיה תקומה להרינה. היינו על ידי הלילה שיגמרה ש"ס. כי בלילה זה זמן של גלות, של הסתרה. ואדם יכול ללמוד אגב זוהר וזה נקרא שהוא לומד גמרה בלילה. כי הוא לומד את זה רק במדרגה של שכר ועונש. אוקיי? לכן, אומר פה משהו מיוחד. קום אירוני בלילה, היינו שתהיה תקומה להרינה. היינו על ידי הלילה שגמרה ש"ס. אז יש כוח ללימוד בלילה, אפילו לימוד של שכר ועונש, של ברורים, של עולם העשייה, עולם היצירה. יש לו כוח אם אני לומד אותו בלילה, מה? זאת אומרת, יש כוח ללימוד בזמן ההסתרה. מה זה זמן ההסתרה? שאני לא מרגיש את הבורא, שאני לא מרגיש את הענוג במצוות, שאני לא מרגיש את הקדושה, בקושי את העבירה אפילו אני מרגיש. אפילו לוקח הרבה סמים, וואלה, לא מפעיל את הלב, לא עוזר. אך, אז קודם כל נתן לנו כלל, יש כוח מיוחד ללימוד בלילה. באמת מובן מפה למה המקובלים לומדים בלילה. עכשיו, לילה לא מדובר על אור השמש, זה סימן, מדובר על מצב רוחני, אבל היות וזה סימן מובהק, שהמקובלים אמרו לנו שצריך לקיים אותו, וגם כתוב בהלכה אפילו שאין זוכה בכתרה של תורה וכו', אלא מי שמקדיש ללותיו, אז צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, אבל זאת אומרת, זה נמשך משורשים רוחניים. יש סגולה עצומה ביותר ללימוד בלילה, לחבר אותנו לפנימיות. לכן נוהגים המקובלים והחסידים ללמוד בלילה. אך כשלומד שלא לשמה, היינו בשביל שיתקרא רבי. מה זה רבי? ראש בני ישראל אומר, אני פה הראש, לא הבורא. מה זה אומר? ככה הוא מרגיש. זה לא מה הוא אומר בפה, אמרתי, לא לומדים פה חיצוניות. מה אני מרגיש בלב? אני מרגיש שאני הכלל. או בשביל, גם בהסבר הפשוט, רבי, עכשיו נגיד אני מלמד אתכם, אני אקבל כבוד, תתלהבו ממני, תחייכו לי. אז אני אקבל. האמת זה לא משתלם. ברוך השם שעושים עבודה פנימית, רואים שלא משתלם באמת ללמד בשביל כבוד, אבל מלמעלה, מאירים לנו בזה, בכוונה, פעם כן, פעם יותר, משחקים איתנו שנתקן את הרצון. רוב האנשים מכבוד מגיעים לנזקים נפשיים קשים ביותר, ראו את רוב בני העולם. אבל הכבוד בתוך התורה הוא יותר גדול מהכבוד של זסטין ביבר, כי זה מקשר אותך מעבר לעולם הזה, אפילו שאתה עושה את זה בצורה לא נכונה. זה כבר מתקשר מעבר לתחתית עולם העשייה. היות ויש קליפות גם בעולמות הרוחניים. לכן, הוא אומר, אך כשלומד שלא לשמה, היינו בשביל שיתקרא רבי, הלימוד אינו בחשיבות כל כך. כשלומד בלילה חוט של חסד נמשך עליו, הוא מגן עליו שלא יזיק לו המחשבה כנ"ל. אומר פה דבר גדול, אפילו כשאתה לומד בשביל להיקרא רבי, דיין בשביל משהו, מה יצא לי מזה? אולי אני אסביר את זה בקצרה. לא לשמה מחולק להרבה מדרגות. כשאנחנו מדברים בעבודה פנימית, מראש אנחנו לא מדברים על לא לשמה חיצוניים, שזה אומר בשביל עולם הבא, בשביל להיות בריא, בשביל ברכות גשמיות, מראש זרקנו את זה. כמו שאומר הזוהר הקדוש בתיקוני הזוהר.
ולא הייתי מתעסק עם רשבי. וגם, גם אם לא זרקתם, זה לא עובד. רואים אנשים יורדים מהדעת, בני נוער, בצדק. זה לא עובד על הנפש. אנחנו במקום אחר עכשיו. בגלל שזה הדור של המשיח. אפילו מכתיעים את האדם מלמעלה בכוונה לעתים כדי שלא יעבוד בצורה חיצונית. כמובן זה חשבונות של מעלה. אבל, מה זה לא לשמה? שאני רוצה להגיע לדבקות בהשם, לאהבת השם, אבל אין לי את הכוח, אני לא שם. אז מה זה נקרא שלומד כדי להתקרר בי? לא שזה המטרה שלי. אם זה המטרה שלי, נעשית לסם המוות. לא, לא מדובר על לימוד באוניברסיטה, מדובר על זה. מה זה סם המוות? שאני מרגיש מוות בתורה, בקדושה, למה? כי אין לי כלי אמיתי. אלא מה? חז"ל אמרו, מתוך שלא לשמה בא לשמה. מצוין. ככה גם אין דרך אחרת. וצריך לקבל, לעבוד במדבר, לעבוד בשלבים, לעבוד בהסתרה. חייב לקבל את זה. אבל צריך להבין שזה רק בתנאי שאני לומד מתוך שלא לשמה כדי להגיע לשמה. לכן הזוהר, החסידות, הפנימיות הם כל כך חשובים, כי הם כל הזמן מדברים איתנו על העניין הזה. אבל אני לומד רק גמרא, רק דברים חיצוניים. אני בכלל מתעסק רק במעשה, מי מתעסק בכוונות בכלל. אפילו ברמת הלימוד הטכני. לכן זה כל כך חשוב ללמוד פנימיות. אחת הסיבות, יש אלפי סיבות, אבל לא נמנה אותם כאן. לכן אומר, אבל אתה יודע מה, אפילו אם אתה לומד כדי להיקרא רבי, אבל אתה עושה את זה בלילה, עדיין בזמן הסתרה, בזמן שקשה לך, כי אתה רוצה להגיע ללשמה, מה ההוכחה? גם שאתה מוכן לעשות את זה בלילה. מועיל לך, איך מועיל? מושך עליך חוט של חסד, כוח של השפעה, מלמעלה. הוא מגן עליו שלא יזיק לו המחשבה הנעל. למה? כי אם הוא רוצה להיות רבי, הוא מנתק את עצמו מהבורא. הוא אומר, יש פה שתיים, אני והבורא. זה עבודה זרה בפנימיות. אי אפשר, רק הבורא, הוא הכלל. אני יכול להתחבר אליו. אם אני פה עומד בפני עצמי, זה נקרא פסל, שנתתי ממשות בצורה פרטית לדבר במרחב, בלי שהוא מחובר לכלל. פסל לא מדובר על פסל של סטיב ג'ובס. גם, אבל לא רק. מתנצל שאני יורד הרבה על אייפון, פשוט הם שמאלנים. לקחתי את זה אישית שהם לא פותחים סניפים רשמיים בארץ. בכל אופן, מה שאני אומר, כחובב אנדרואיד, לא, סתם, קצת בדיחות, אמרו לי שאוהבים את זה. אז הוא אומר, כשלומד שיתקרר בי, הלימוד עונה בחשיבות כל כך. דיינו, אפילו אם הוא לומד כדי להגיע לשמה, אבל יש לו מחשבה של להתקרר בי, זה מוריד הרבה מהחשיבות של הלימוד. בעיניו, בתוכו, לכן גם ההשגות שלו יהיו בהתאם. אבל, אם אתה מוכן לעשות את זה בלילה, גם בלילה ברמה הרגילה שנוהגים, ובפרט בתודעה שלך, זאת אומרת, אתה באמת עובד מתוך שלא לשמה, בהסתרה במדבר כדי להגיע לשמה. בלי חיות, בלי תענוג. וזה אחד המבחנים באמת, שכשמתחילים להיכנס לסדר של עבודה פנימית, אני לא ארחיב בזה הרבה, העבודה היא אחרת. יותר קשה לקיים את המצוות, יותר קשה ללמוד. כי לוקחים לך את הנעיר ודקיק שיש באופן רגיל במצוות, ורוצים שתעשה עבודה פנימית מאוד עמוקה. כדי שתגיע באמת לאינסוף מדרגות הרוחניות שמחכות לך מעבר לזמן ומקום. וזה מצב שונה מהעבודה הרגילה של לקיים מצוות, קבל עולם הבא. אני לא ארחיב את זה כאן כי תראו את זה בשיעורים המתאימים, דיברנו על זה רבות במקום המתאים. אז נתנו לנו פה כלל, אם אתה לומד בלילה, חוט של חסד. ואיתה בכתבי האריזל, כי ציפורים שבקליפה הם מוכין שבמלכות דקליפה, והשתי ציפורים חיות טהורות. הם בניין המלכות דקדושה. זאת אומרת... כן, זאת אומרת, הציפורים שזה כמו חוכמה ובינה, הם בונים את תודעת האדם, את הנשמה שלו. אז אם הוא ינק מהקדושה, הוא בונה בניין קדושה בתוכו ובמציאות. ואם הוא ינק מהטומאה, מהקליפות, אז הוא בונה בניין טומאה בתוכו. לפיכך משתבח דוד לפני שאול ויודע נגן. ויודע נגן וגיבור חי ואיש מלחמה ונבון דבר ואיש תואר והשם עמו.
כי הנגינה היא בניין המלכות, לכך ראוי הוא למלכות. וזה שכתוב אצלו, מאחר עלות הביאו, היינו מאחר המניקות, היינו נצח ועוד, כי הם מניקים לנביאים והם בניין המלכות. כן, אז נצח ועוד זה ידוע, זה כוח של נבואה. זה כמו העניין של החזון, האידאה וההתפשטות ללב של זה, בבחינת בית המקדש, זה מתחבר ביחד. אז זה אומר שדוד המלך שבאדם, ודוד המלך עצמו, מאוד ראויים לנבואה. ולקדושה, ובניין המלכות, למה? כי הם באמת ינקו משמה. אז איך האדם ידע? איך ליבו של האדם, הנקודה שבלב שבאדם, תדע שהנקודה צריך לעשות מן הבניין דקדושה. זה נקרא פרצוף דקדושה, יפה. היא מתחילה כנקודה, אנחנו צריכים לעשות לה בניין. לבנות אותה, לגדל אותה, לטפח אותה. איך נדע? אם אנחנו יונקים. עכשיו אני אתכם דוגרה, אדם שבאמת לא רוצה לבאס אתכם, כן, אבל אדם שעשה עבודה, אז הוא רואה שהוא לגמרי יונק מהקליפות הרוחניות האלה. זאת אומרת, הן מחוזות בו בכל דבר שהוא עושה. אבל זה בסדר. זה השלב של הכרת הרע. זה לא קל, אבל עכשיו שאתה יודע מה מקולקל, אתה יכול לתקן. אז אדם שעושה עבודה אמיתית פנימית, מראים לו גם מה מקולקל כדי שאוכל לתקן. דיברנו על זה גם בפרק ב' עם עניין החרב וכל הזה, תשלימו את זה שם. אז כוח הנבואה מגיע מנצח ועוד, שעונקים מחוכמה בבינה, ולכן. וזה שאמר רבא בר, חנה, לדדי חזלי, היי הקרוקטה. ראיתי אותה צפרדיה, שזה הקרוקטה. היינו ציפור דעה. הציפורים, כן. דאבי, כי יקרא, דוגרונה. שהייתה גדולה כמו הקרח שאמרנו. אבל שהייתה לי קטיעה קטנה בשידור, אני לא בטוח מה ראיתם או מה לא, אז אני אצטרך לחזור אחורה, אני מקווה שלא הפסדנו הרבה. יכול להיות אמרנו סידור שלא צריכים לשמוע. אז אחזור טיפה אחורה. בזה שאמר רבא בר חנה, לידידי חזי דאי. הקרוקטה, ראיתי אותה צפרדיה, פרש רבנו, שמואל, צפרדיה, היינו ציפור דעה. אז זה מה שאמרנו, שהציפורים הם כמו בחינת המוחין. דעה ו... כי אקרא דגרוניה, שהייתה גדולה כמו הקרח, מלשון קרה בגרון, היינו שהנגינה נמשך ממנו. דהיינו, מאיפה הנגינה, מאיפה התנועה, של הרצון, של מה שיוצא החוצה מגיע מאחיזת הקליפה ומהפנימיות. ויקרא דוגרינה כמה אבה, שתי בתי. זה מה שאמרנו, 60 בתים. כן. היינו על ידי מה? תתקן בחינת קרא בגרון. על ידי שתי בתי, היינו על ידי שיטין מסכתות. פרש רבנו שמואל, תלמודה, כאמר לה, היינו שילמה תלמוד. אתה תנינה בלה. אוקיי, אז שילמה תלמוד, למה? כי התלמוד, ועיקר הפנימיות, עושה לו סדר בהשקפה. כמו שאמרתי, גמרא אין הכוונה רק לספר גמרא. גמרא זה מושג רוחני של סוג מוחין מסוים. התורה מתחלקת לפשט, רמז, דרס, סוד. אוקיי? ובתוך הפשט, רמז, דרס, סוד, יש הרבה מדרגות רוחניות. הכל כלול מהכל, אז כשאני אומר גמרא, זה סוג מוחין מסוים שאני מפיק מהתורה. יכול להיות שאני לומד זוהר, ואני לומד אותו במדרגה של גמרא. גמרא זה עניין של בירור טוב ורע. לכן זה מושגים רוחניים. אז זה לא חייב להיות רק גמרא, זה יכול להיות גם תס, זה יכול להיות גם זוהר. זה לא מוגבל לספר הזה או לספר הזה.
אז הם למדו את הגמרא בצורה הפנימית הזה, אז לזה הוא מתייחס. לכן ה-60 הסחטות האלה זה משהו בתודעת האדם שצריך להשיג. ללמוד גמרא, לגמור את כל הגמרא, זה לא הכוונה ללמוד אותה חיצוני, זה הבסיס. הכוונה להשיג את המדרגות שכתוב בגמרא, זה נקרא ללמוד את כל הגמרא. לכן אומר שעל ידי הגמרא, על ידי התורה, על ידי הלימוד ובפרט בלילה, זה מתקן לאדם גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, זאת אומרת התלמוד, מתקן לאדם את החזון, את ההשקפה, במיוחד בלילה, זה יכול לתת לו את הכוח. עכשיו הוא מתחיל לחזור למה שלמד איתנו בהתחלה. אתה תנאינה בלה, בא נחש, ובלה את הצפרדיה. פירוש רבנו שמואל, הרבה כי אמר לה, היינו, אוקיי, אז בהתחלה אמרנו שבא נחש, בלה את הצפרדיה, והעורב בלה את הנחש, מלך העריות. אז בואו נראה מה זה אומר בפנימיות. פירוש רבנו שמואל, רבה כי אמר לה, דיינו, על ידי שילמד שלא לשמה, יבלה אותה. את לימודו הנחש. מה זה הנחש? הגאווה, הסתרה אחרה, כוח הספק שבאדם, כוח הפירוד, כוח הטומאה. לכן, אם האדם לומד תורה שלא לשמה, לא באוניברסיטה, שוב אמרתי, אנחנו לא מדברים בכיתה א', אלא מדברים מראש עכשיו בתוך הפנימיות. דיינו, אם אני לומד כדי להיקרא רבי, עולם הבא, יפה שרבי נחמן מביא את זה הרי התחלה, כי רובנו שוכחים מזה, מתעסקים רק בחיצוניות, אבל על ידי זה שהוא לומד תורה שלא לשמה, אז הצפרדיה, שזה הציפור דעה משהו, החוכמה והבינה שלו, נבלעים על ידי הנחש. דהיינו על ידי הקליפה. ואז הוא בבעיה, כי זה מסתיר את המוחין שלו. אז מה הוא יעשה? וזה שפרש רבנו רבא, כי אמר להיינו, ידי שילמוד בשביל שיתקרר רבי, יבלע הנחש את לימודו. זאת אומרת, אז על ידי שאני לומד שלא לשמה, על ידי להתקרר רבי, או מדרגות יותר נמוכות, המוחים שלי נבלעים על ידי הקליפת נחש. לכן, טעמי בקדושה ובמצוות הוא עפר, ואני לא מרגיש כלום. היות והקליפה אחזה בי וחמסה לי את כל המוחין. אז מה התיקון לזה? אתה פושקנצה, בא עורב, פרש רבנו שמואל, עורב, היינו לידי שילמד בלילה מלשון ערבית. יפה. העורב זה עניין של הסתרה, של חושך. הסתרה אפילו ביום, כן? בשבילו היום הוא חושך. אבל אם האדם מקבל על עצמו ללמוד תורה גם בלילה, גם במצב הסתרה, גם שהוא לא מרגיש, גם שהוא לא רואה את הפנימיות, גם שהוא בגלות, גלות נפשית בעיקר, אז זה נותן לו את הכוח והסגולה להגן עליו מהנחש. למה? כי אם העורב בלה את הנחש, אז דהיינו, העורב, ההסתרה, מגנה על האדם לא ליפול לקליפות. שעל ידי שלומד בלילה, הרי זה משפיע עליו שילמד לשמה, ושוב אין הנחש יכול לבלוע את לימודו. זאת אומרת, הצפרדיה שלך, הציפור דעה שבך, החוכמה או בינה שבך, שנכנסים על ידי הנחש, לכן אתה מרגיש פירורי פירורים בעבודת השם, ולא אורות גבוהים, זה בעצם נובע מהנחש שגונב לך את הפנימיות. שהנחש זה האגו, הגאווה, יצר הרע שבתוכך. אבל אם אתה מקבל עצמך, למרות שהנחש בלה לך את החומר בינה, לעבוד בלילה בהסתרה, אז זה בעצם ייתן לך את הכוח להישמר מהנחש. מה שאומר, חוץ של חסד, שזה דבר גדול. וסליק יטיב באילנה, ועלה עורב וישב על אילן. פרש מרשה, שהאילן הוא בחינת אברהם, וזאת משום שכתוב אצלו, והייתה אשל, שאברהם בחינת חסד. היינו שחוץ של חסד שנמשך עליו מגן עליו מן הנחש. אוקיי, אולי נשמור את החלק הזה. לא נסיים את כל הפרק, נחלק אותו לשתיים.
אני מעדיף ככה שבעזרת השם הלימוד לא יהיה כבד מדי. אוקיי, יפה. רק שנייה. שמה לנו פה כמה דברים. ניגון זה כוח רוחני גבוה, הממוצע בין הגשם לרוח, שהוא בעצם מפעיל את הפנימיות שבאדם, את הזיכרון שבו, מעבר לחושים שלו, מעבר למעשה. לכן אפילו ניגון עצוב יכול לגרום לשמחה, היות וזה מדלג על החומר, מדלג על הקליפה שמגבילה. אז בעצם אין מקשר בין הפנים לחוץ, בין הגוף למוח. זה כמו משהו גם בין הלימוד לעשייה. לכן גם החזן, מלשון חזון, מלשון נבואה, הוא מנגן. צריך מאוד להיזהר מניגון לא כשר, דהיינו שבא מהאגו והגאווה, שבאדם עצמו. זה נקרא מנגן רשע, למה? כי הוא מנגן כדי לקבל לעצמו. אבל אז זה נקרא שבא הנחש ובולע לו את הספרדע וכל הבלגנים שהולכים שם. ובעצם ניגון שבא לחומר הוא גורם לנזק גדול. זה כמו שאני משתמש בכוח הרוחני של הזיכרון שלי כדי להוריד אותו לקליפות, במקום הפוך לתת לו את הכוח להעלות אותי מהקליפות. אבל ניגון לא מדובר על ג'סטין ביבר. זה יש הלכה, תעשו לפי הלכה. אלא בעיקר בתוך תודעת האדם. מאיפה הכוח, מאיפה אני שואב בתוך התודעה שלי את כוח התנועה, הנבואה והחיבור שלי לעליונים? האם אני שואב את זה מהנחש או מהקליפה? דיינו מה יצילי מזה, איך זה יגדיל אותי, או איך אני אגדיל את מלכות דאצילות, את השכינה הקדושה, שזה כללות נשמות ואהבה בישראל. עם זאת, רובנו נמצאים בלא לשמה, במקרה הטוב, כי לא לשמה זה מדרגה גבוהה. אבל אומר, אם תלמד בלילה, בהסתרה, פנימיות, גמרא, על פי כל מה שדיברנו, זה יכול לתת לך את הכוח להישמר מהנחש. על ידי חוץ של חסד שמשפיע עליך בנפש ובעצם תופס את המחשבה שלך ומקשר אותה למעלה. כן. אוקיי, זה נראה לי זה מספיק לבינתיים. אז כוח הנגינה זה כוח מיוחד מאוד. שנזכה לנגן את הפנימיות בליבנו ולעלות מעלה מעלה. ואנחנו נמשיך או מחר או שבוע הבא את פרק ג'. תודה רבה לכם, ואם נהנתם תגיבו, תשתפו, שאני יודע שאני צריך להמשיך עם זה. תודה רבה. שלום וברכה, אנחנו ממשיכים ליקוטי מהר"ן, תורה ג', אנחנו בחלק ב', כדאי ללמוד את הפרק הקודם כדי להבין את מה שנדבר היום. אז אני ממשיך מאיפה שהפסקנו. ובזה כיושב הסמיכות של המשנה אבות, עשה לך רב וקנה לך חבר, והבא דן את כל האדם לקו זכות. מה זה לדון את כל האדם לקו זכות? אז יש את הפירוש הפשוט, זה לדון כל אדם ואדם. רק שנייה, כן. ובנפש האדם, זאת אומרת, וזה גם מתבטא כמובן, זה אחד הדרכים הטובים לבטא את זה גם באהבת ישראל, אבל על זה שאני דן את האדם לקו זכות, דיינו אני דן אותו על פי הזכות שבו, על פי הרצון שלו לאהבת השם, גם אם זה מוסתר ממנו, זה לא משנה.
ובפרט את עצמנו, לדון את האדם שבתוכנו בעיקר. כי אם אני לא יכול לדון את האדם שבתוכי, איך אני יכול לדון מישהו אחר לקו זכות? כי הכל אני תופס לפי הכלי שלי. רק מה, אנחנו עובדים במקביל. על ידי זה שאני גם דן אחרים לקו זכות, זה גם עוזר לי לדון את עצמי לקו זכות. כי בסופו דבר זה מראה למקום שאני נמצא בו. לכן, אני מקווה שאתם שומעים טוב, זה מיקרופון ניסיוני. לכן, דן את כל האדם לקו זכות. את כל קומת האדם, את כל המדרגה של האדם. כי על ידי ששומע הנגינה כנל, זה כל מה שדיברנו, אני לא אחזור על זה, תצטרכו להשלים את זה בשיעור הקודם. הוא מתקן את בניין המלכות שלו, וזה עשה לך רב. היינו שיתקן בחינת מלכות. ועל ידי זה קנה לך חבר. אז זה מה שאמרנו בעצם, שהוא רוצה להיות רבי, שהוא לומד שלו לשמה, ואז הנחש בעצם בולע את תורתו. אז בעצם זה שומר עליו, אם הוא עושה לו רב, הוא מקבל עליו את תירת הרוממות, מקבל עליו מדריך, מקבל עליו מי שהוביל אותו, אז בעצם בעניין הזה הוא מתקן את עצמו, כי הוא שם את דעתו בצד. ועל ידי קנה לך חבר, קנה מלשון קנה כל מה שדיברנו, שזה מה שמנגן, שהכל יוצא ממנו, שמחבר השני קרובים להיות פנים בפנים, שזה אהבת ישראל, אהבת חברים, זה מחבר את הקרובים. כשישראל היו חוטים, הם היו מפנים פניהם, היו באחור באחור, וכשיש גילוי, הם בפנים בפנים. להיות פנים בפנים, כמר, איש ולוויות. בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, אין בה בבטר וכו'. ואזי כשיתקן בחינת מלכות שלו, ויוכל למשול בכל מה שירצה, ויוכל להעמית לזה ולהחיות לזה. למה? כי אם הרצון הפנימי שלו מתוקן, אז ממילא זה נותן לי כוח, וזה משפיע על כל האדם שבי, על כל הרצונות שבי. פתאום רצונות שהיו מתים בי, אני יכול להחיות אותם. רצונות שהיו חיים בי, אני יכול לקיים אותם. רצונות לא טובים שלא הצלחתי להתגבר עליהם, אני יכול להעמית אותם. למה? כי אני מחובר למקור. אני שואב את הכוח מהנשמה, מהפנימיות, מהיראה ואהבה, שזה גם הבית ציפורים, הבית כרובים. זה הכל מתקשר באמת. אומר אבל, ויוכל למשול בכל מה שירצה, ויוכל להעמית לזה ולהחיות לזה, ונמצא העולם חרב. לזה אמר רבי דן את כל אדם לקו זכות. למה העולם חרב? ייתכן שאם יהיה לו כוח להתגבר על הרע, אז הוא יפטר את הרע, כאילו יבטל את הרע לגמרי, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקן את הרע. כתוב ש איתנו חטאים מן הארץ, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים שהרשעים ימותו, רק שיהיו מתוקנים. רק התיקון של הרשע, של בחינת הרשע שבאדם, של בחינת הנחש, של בחינת הקליפות, זה תיקון יותר קשה, אבל גם את זה צריך לתקן, רק בזמן ובמקום המתאימים. אז אני מבין, לכן הוא קפץ ואומר בעצם ונמצא עולם חרב. לזה אמר רבי דן את כל האדם לקו זכות, גם את הרצונות השפלים שבך, שפלים, הכוונה, הרי כל רצון הוא טוב, רק יש רצונות שהם מדומיינים, שהם לא תקינים, שהם מעוותים, זה לא אומר שאפשר לתקן אותם ככה כמו שהם. אבל אם אני פושט אותם מהאחירות של הקליפות, אז הרצון עצמו ומלביש אותו בחומר אמיתי מעבר לזמן ומקום, או בענף הגשמי המתאים לגירוי הרוחני על פי השורשים, אז בעצם במידה ואני יכול, אז אני יכול לתקן אותו, זה התיקון שלו. אבל במקור כל רצון הוא תקין. זה מה שדיברנו גם על המוזיקה, שהמוזיקה בעצם מחברת אותנו לזיכרון עליון מעבר לחמשת החושים, ולכן גם מוזיקה עצובה, שזה לא הגיוני, בדרך כלל עצבות זה דבר רע, אבל אפילו מוזיקה עצובה נותנת תענוג. למה? כי זה מחבר אותך לזיכרון פנימי מעבר לחומר, ובשורש החיסרון הוא לא דבר רע, התיאבון הוא לא דבר רע, כשאתה רואה אותו מחובר. ותשלימו את זה בשיעור הקודם. אני לא רוצה להאריך כאן כדי שהשיעורים יהיו מהירים וקלים ללימוד. לכן,
ונמצא עולם חרב. לזה אמר, הבאת את כל האדם לכף זכות. אתה צריך לדון את כל האדם לכף זכות. זאת אומרת, גם את הרצונות הלא טובים, שבך ובוודאי באחרים. וזה לא פשוט, כי אתה רואה אנשים חוטאים וזה, עושים דברים רעים, כופרים, הולכים אפילו נגד הדת, רוצים לשים עץ השוח בכיכר של קדושה, אני יודע מה, כל פעם משהו אחר. וזה לא אומר שצריך להסכים עם מעשיהם, ממש לא. אבל עם זאת, צדיק אמיתי, יש לו את הכוח לראות את הפנימיות בכל דבר. ואפילו ברשע הכי גדול הוא רואה את הפנימיות שבו, נכון, היא מוסתרת, היא זה. אבל אין דבר כזה, משהו שאין בו זכות. לא קיים דבר כזה. אפילו העבודה זרה הכי קשה, יש בה איפשהו נקודת זכות. למה? כי הכל נובע מהבורא, אחר זה לא מתקיים. רק זה בא בהסתרה, בקליפות, וזה לא פשוט, צריך לתקן את זה. אבל תראו גם איך האנושות התפתחה, אפילו בצורה גשמית. איזה ברבריות הייתה ואיפה אנחנו נמצאים היום. ברמה הגשמית. העולם משתנה, מתקן. בעל הסולם אומר שיזכרו את היטלר כרשע גדול מאוד להרבה דורות, בגלל שהוא עשה מעשה ברברי, מתי שהאנושות כבר הייתה במדרגה לא ברברית, שהתפתחה. אם הוא היה עושה את זה לפני 2000 שנה, 1000 שנה, זה לא היה כזה חטא גדול. עם אך שמו וזכרו, זה היה דבר שהוא היה בסטנדרט, הרומאים איזה דברים עשו, עמים אחרים, דברים נוראים היו, אבל האנושות במקום אחר, וזה באמת הכנה, אבל זה לא מספיק, כי זה רק הכנה במדרגת הדומם, זה רק הכנה בחיצוניות של החיצוניות. צריך שזה גם יבוא ממש מבפנים, ורק שזה יבוא מבפנים, יבוא שלום וחיבור וכו', לפני זה לא יבוא. וזה דיברנו הרבה על הר הבית, על עקדת יצחק, תראו את זה במקום המתאים. לכן, שצריך לדון את כל האדם לכף זכות, ובעיקר את עצמך, שאתה בדיכאון, שאתה בירידה, לא פשוט. כי אין הקדוש ברוך הוא חפץ בחורבן העולם, כי לא לוטה הוא ברעה לשבת יצרה. כן, אז יש הרבה דברים שאפשר להגיד על הפסוק הזה, אבל באופן כללי, דיינו את הרע, הוא בא כדי לתקן אותו, לא כדי לבטל אותו. זאת אומרת, לשבת יצרה, זאת אומרת, להשתמש ברצון לקבל. בשביל זה העולם נברא בסופו של דבר, רק כשהוא לא מתוקן הוא בבחינת תור, אז צריך לעשות לו תיקונים. אבל אנחנו לא כמו במזרח, אנחנו לא כמו בנצרות, אפילו לא כמו באסלאם, שהם מבטלים את הרצון, או נותנים את הרצון לבורא. לא, אנחנו רוצים להשתמש ברצון, רק בצורה מתוקנת. בשביל זה, מרגל בפומדי, הנה שעכשיו לומר, שגור בפי המון, שהחזנים הם שוטים ואינם בני דעה. נכון. כמו שאמרנו בשביל על ג'סטין ביבר, אנחנו לא מדברים על גשמיות. זה מה שאתם יודעים, אתם יודעים, זה הכל טוב. כמו שאנחנו מדברים עכשיו על פיזיקה קלאסית, התורת הקוונטים, זה לא סותר אחד השני, זה כן סותר. אבל אם כל אחד מדובר במסגרת שלו, דווקא הם משלימים. אם כמשל בלבד, המעשה זה כמו הפיזיקה הקלאסית, והכוונה והפנימיות זה כמו תורת הגוונטים. זה לא בכלל, כן? אני רק מביא משל להבין את הרעיון. משל מדויק, אבל משל עדיין. אז המעשה לבד, הפיזיקה בלי הכוונט, היא בכלל לא קיימת. ואם היא לבד, היא מנותקת. ובלי הכוונה היא לא תתקיים. מצד שני, הפיזיקה הקוונטית סותרת את הפיזיקה הקלאסית. חוקים הפוכים לגמרי. לא הגיוניים. צריך לחבר אותם. ככה גם המציאות מתקיימת, אחרת לא היה את החומר כפי שאתם יודעים. איך הם מתחברים? בבית נושאים. בסביבת פעולה, בזמן אחר, ברובד אחר. אותו דבר בנפש בדיוק, האמת הזה משל יפה. אנחנו מפרידים, אז כשאני אומר לעבוד על כוונה על הפנימיות, זה לא מבטל את המעשה. זה לא אומר עכשיו שמותר ללכת למסיבה ולא צנועה ולשמוע אישה, לא. אבל אני לא מדבר על זה. זה רמת המעשה, תעשו מה שאתם צריכים, כל אחד לפי הרב שלו. ולפי החומרות ולפי מה שהוא נוהג. אבל אנחנו מדברים קצת יותר פנימה. זאת אומרת, כשהוא אומר מנגן, כמו שדיברנו הרבה, מדובר בתוך הקדושה עצמה. מאיפה הנגינה באה? מהרשע שבי או מהצדיק שבי?
לכן אומר, כי עכשיו למה החזנים הם שוטים ואינם בני דעה? אז זה קשור לשתי ציפורים שאמרנו, שחזן זה מלשון חזון, נבואה, כי החזון שבאדם, השליח שבאדם, הכלל שבאדם, הוא יונק את הנבואה, והנחש אוחז בזה, הקליפות אוחזות בזה. כל מה שהוא דיבר בתחילת התורה. לכן, כי עכשיו מלכות הקדושה בגלות, דהיינו הרצון האמיתי של האדם בגלות, למה? כי הוא לא מרגיש את האינסוף ברוך הוא, לא מרגיש את הקדושה. וזה באמת פלא, הרי הבורא, אינסופי, מושלם, מדהים. ועם זאת אנחנו בכזאת הסתרה, לא פשוט. אבל זה הבורא רוצה שאנחנו נתקן, שהתיקון יבוא מאיתן. לכן אומר, שהחזנים הם שוטים ואינם בני דעה. כי עכשיו מלכות הקדושה בגלות. ועל כן הנגינה שנמשכת מאתר דנביאים מבחינת מוכין ודת דמלכות הקדושה, ועכשיו שהמלכות בגלות, ועל כן הנגינה נפגמת. כן? זאת אומרת, התנועה הרוחנית שאנחנו באים למשוך לנשמה שתעורר בנו את הזיכרונות האמיתיים, וכמו שאמרנו, הנגינה היא כמו צורה עליונה שחודרת מעבר לחושים, מעבר לחומר, מעבר למעשה, מעבר לקליפות אם תרצו, ולכן אפילו נגינה עצובה אפשר ליהנות ממנה. אז יש לה כוח מיוחד, אבל הכוח שלה עדיין מוגבל. למה? כי אנחנו מושכים אותה ממקום שהקליפות אוחזות בו, כמו שהרחבנו בהתחלה. וגם אמרנו, אני אחזור על זה שוב, שמי שלומד תורה בלילה, חוט של חסד שומר עליו בעצם, שימשוך את הנגינה, ימשוך את הלימוד, ממקום פנימי של קדושה. זה נותן לו סיכוי טוב. לכן זה גם מסביר את החשיבות של פנימיות התורה, שזה בחינת לאה, שזה בחינת ההסתרה, ורחל זה דווקא תורת הנגלה, אבל לא הנגלה החיצונית, זה הנגלה שמבטא את הפנימיות. בכל אופן, הנגלה החיצוני זה אגב לא רחל, זה השפחה של רחל. בכל אופן, אבל צריך גם את השפחה, צריך גם את חיצוניות התורה. לכן גם הם, היו להם שפחות. אבל צריך לזכור שזה רק שפחות. לכן, כי עכשיו להמשיך הנגינה מלשושה שבקדושה, שהוא בחינת מוכין ודעת של מלכות הקדושה כנ"ל. אז הקליפה אוחזת, אבל לעתיד שהתעלה מלכות הקדושה, ויהיה השם למלך על כל הארץ. מה, עכשיו הוא לא מלך? ברור שהוא מלך. אבל אתה לא רואה את זה. אנחנו מדברים את תפיסת הנשמה. רחמן עלי בבאי. אם אתה לא משיג את זה, אז זה לא מעניין אותנו מה יש עוד ביקומים מקבילים. אם עכשיו אתה לא משיג את זה בלב, אז זה לא ככה, מבחינתך. ואנחנו מדברים מהכלי שלך, לא ממשהו אחר. אזי תתעלה ותושלם הנגינה בבחינת דעת דמלכות די קדושה. זאת אומרת, הנגינה תימשך ממוחין עליונים שמחברים אותנו לשלמות. בלי קליפות, בלי מסכים, בלי קלקולים. שמשם נמשך את הנגינה כנ"ל. וזהו, כי מלך כל הארץ אלוהים, זמר ומשכיל. כי אזי, כשיהיה השם למלך, שמזמור זה בחינת חסד, כי אזי כשיהיה השם למלך על כל הארץ והתעלה מלכות הקדושה, אזי זמר ומשכיל. היינו שהחזנים המזמרים יהיו בדעת ובשכל, דהיינו דעת די קדושה. כי למה הם לא בדעת ובשכל? אז בדוגמה הגשמית, יכול להיות שהם עושים את זה בשביל כבוד, בשביל עולם הבא, בשביל יראת העונש, בשביל שיראו שיש להם קול יפה. ובעיקר האדם עצמו, החזון שבו מלוכלך מאוד, מעורב בהרבה קליפות, הוא אפילו לא יודע כמה, עד כמה. התורה מגלה אגב. זה הכוח של התורה, זה נקרא המאור שבא מחזיר עולם מוטב. תורה לא ניתנה למלאכים, הם לא צריכים תורה. כמו שאמר משה רבנו, לזכותו תגן עלינו עליו השלום, דהיינו השלמות. מה לכם תורה? אין לכם יצרה, עדיין אין לכם רצון לקבל לעצמכם. התורה ניתנה כדי לתקן את הרצון לקבל לעצמו. אם תקן את הרצון להשפיע כדייך אגב, אבל בעיקר התורה היא, המטרה שלה זה לתקן את הרצון לקבל. בשביל זה נברא העולם. דהיינו, התגלות העולמות והחלל הפנוי וכן הלאה. אחרת היינו נשארים נקודה אמצעית, מה רע? נקודה סינגלרית אם תרצה. לכן, היינו שהחזנים המזמרים יהיו בדעת ושכל. זאת אומרת שהם ינקו מחוכמה ובינה נצח ועוד האמיתיים של הקדושה.
שנזכה, זה לא פשוט. על ידי שיתעלה מלכות הקדושה ויקבלו הנגינה משורשה שבקדושה. שהוא מבחינת דעת ומוכין של מלכות הקדושה. אז כמו שאמרנו, הנגינה זה כוח רוחני מאוד גבוה. הממוצע בין הרוחני לגשמי, הממוצע בין המוכין ללב אפשר להגיד. לכן גם הגרון מחבר בין היפה, בין המוח ללב. וזה כוח שבא ישירות מהעולם הרוחני. כל אחד במדרגה שלו, אחד יש לו מוזיקה של זסטין ביבר, מבחינה רוחנית, כן? לא הגשמי. אחד שומע תהילים והוא משיג את זסטין, מדרגה של זסטין ביבר מהתהילים. או מדרגה של תהילים נגד תהילים. או שיהיה לו ישועה גשמית. התהילים לא באו בשביל זה. אפשר להשתמש בלא לשמה, נכון, אבל זה גם מאוד סכנה. התהילים באו למשהו אחר. לבנות את פנימיות האדם, לתקן את מלכות הקדושה. ותראו, כל מה שדיברנו, שרוצה להיות רבי, שהנחה שוחז בו, אם אני קורא תהילים, אני לא אומר אל תקראו תהילים רגיל. זה גם מדרגה, ותכוונו שאתם רוצים להגיע מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אבל זה רבי נחמן בעצמו אמר, שאם אני קורא תהילים שזה, או מנגן, עניין התהילים גם זה העניין של הנגינה, אולי אני ארחיב, אנחנו רואים באמת שהתהילים, יש להם 10 סוגי מזמורים, זה אשרי, שיר, ברכה, מזמור, ניגון, הללויה, למנצח, עוד אורינה, תהילה, שעשה זה כנגד כתר, והשיר זה חוכמה, והברכה זה בינה, והמזמור זה חסד, ניגון, גבורה, הללויה, תפארת, למנצח זה נצח, הודו זה הוד, הרינה זה יסוד, ותהילה זה בחינת המלכות, לכן זה נקרא תהילים, שזה בחינת דוד המלך, זה הכל סודות עליונים, אז אם אני משתמש בזה בשביל הגשמיות, החיצניות, שזו המדרגה הכי הכי נמוכה שיש, כי גם ברוחניות יש מדרגות של לא לשמה, אבל בגשמיות עצמה זו המדרגה הכי שפלה שיש. תיקוני הזוהר, דברים נוראים כותב על זה. זה לא לדור שלנו, חייב להיות במקום אחר. אבל זה גם מעלה, אפשר להתחיל מזה, אבל לא להישאר שם. זה רבי נחמן בעצמו אמר, מהגמרה הביא, כמו שאמרנו, הגמרה כולה פנימיות, שהצפרדיה באה, שזה הציפור דעה, שזה החוכמה ובינה, שאדם רוצה להשיג. אבל הנחש בולע אותה. דהיינו, הנחש זה הרצון האגואיסטי, הרצון לקבל לעצמו. דהיינו, בא לתהילים, אבל אני קורא תהילים בשביל עולם הבא, בשביל רפואה. עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר לקרוא תהילים לרפואה. ואם אתה מכוון באמת לשם שמיים, אז עד הבא, מצווה, זכית על אהבת ישראל. אבל צריך להשתמש בזה נכון, אחרת להיזהר מהנחש. והוא גם אמר, טיפ, על ידי כוח העורב, שזה זמן ההסתרה, לימוד תורה בלילה, דהיינו לימוד פנימיות התורה. לילה זה נקרא לימוד של הפנימיות, כי יום זה עניין של חיצוניות, של גילוי. אז הוא אומר, ללמוד תורה בלילה, אמרתי, הוא לא מתכוון רק על הסיבוב של הלבנה והשמש ומרכז הגלקסיה ומה שביניהם, אלא הוא מדבר על מצב של גילוי והסתרה. אמרנו שיש כוח מיוחד בלימוד הגשמי בלילה, כי המקובלים אמרו לנו שזה סימן מובהק, היות ויש קשר בין הרוחניות לגשמיות, אין קשר של סיבה ותוצאה אגב, אבל זה לא השיעור, אני לא אסביר. יש קשר של ענף ושורש פחות זמן ומקום כשמדברים בתחתית עולם העשייה, או יותר נכון פלוס זמן ומקום, שזה קצת משחק עם העניינים. אני לא אסביר את זה כאן, דיברתי על זה בקורסים או שיעורים של קבלה למתחיל, תראו שמה. אני כן יכול להגיד לכם אבל, זאת אומרת, יש בין עולם האצילות לעולם העשייה הרוחני קשר של ענף ושורש. וגם בעולם הזה, אז זה הכוונה לא הרוחני הזה, שזה מושג רוחני, אלא זה הכוונה מה שנתפס בחמשת החושים, בזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה, חיצוניים, שזה מבחינתנו תקראו לזה אטומים, מולקולות, חומר פיזי חיצוני במסגרת עולם האשליה, שזה גם הדמיה בתוך המוח, והאדם מאמת את זה היום, לא משנה. אז, כן, מה רציתי להגיד? שכחתי. אז זה ההגדרה של גשמיות, אוקיי? לכן, כן, נזכרתי מה רציתי להגיד. אז כשאני מדבר בין עולם האצילות לעשייה, זה קשר של ענב ושורש. אבל אם מדבר על תחתית עולם העשייה, על המראה הגשמית, כמו שאני קורא לזה, עולם האשליה, עולם הצעצועים, כל אחד וההגדרה שלו, עולם הפירורים, עולם חורבן, מה שתרצו.
אז הענף הזה עובר דרך זמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה. זאת אומרת, זה משפיע על ההתבטאות של הענף. עכשיו, זה לא, זה דברים מאוד עמוקים שהמקובלים, נגיד בספרים, הם מדברים איתנו מראש בשפת הענפים, כדי שמי שלא ראוי לא יבין, אבל לכן גם יש חשש ללמוד קבלה לא נכון, כי אז מגשימים את הדברים, זה עבודה זרה אפילו. זה אחד הסיבות שגם פעם היה אסור ללמוד קבלה. היום ברוך השם, בגלל הנשמות, ההתפתחות, אז אין את הסכנה הזאת, ובמיוחד בזכות בעל הסולם והצדיקים שנתנו לנו את הכלים. אבל לכן זה כמו שאני מצייר עכשיו ציור, את המשל יפה. אני יכול לצייר אותו על קנבס, על זהב, על יהלום, על גיר, על פוטושופ. הציור אותו ציור, אותו צורה, אבל בקלקל הוא מתבטא אחרת, בנייר איכותי הוא מתבטא אחרת, בנייר זול הוא מתבטא אחרת. תלוי באיזה חומרים השתמשתי, אם בצבע של סינים שעשו או בצבע איכותי. אז הציור הצורה, ציור מלשון צורה, יפה, הוא אותו דבר. גם באצילות וגם בעשייה. אז בבחינת חותם ונחתם. רק זה מתבטא שונה בהתאם לחומר שזה מבטא. אבל הצורות אותן הצורות, לכן גם החוקים דומים. אבל כשזה עובר דרך העולם הגשמי, יש קוראים לזה מחסום, אבל זו מילה שלא כתובה בקבלה. איך אנחנו יכולים לקרוא לזה? שזה עובר דרך הפרגוד, המבדיל בין עולם העשייה הרוחני, או בין תחתית עולם העשייה הרוחני לעולם האשליה. אז ההעתקה הזאת היא משתבשת, היא עוברת שיבוש. זה כמו שתיקחו סופרנובה עכשיו בגלקסיה רחוקה ותמדדו אותה רק על פי האור הנראה בעין. גם לא תראו אותה, גם עד שהיא תגיע אליכם כך הרבה זמן. היום בטלסקופים הם עושים כל מיני חישובים במחשב, אפילו עם אינפררד, ולא משנה מה יש להם, שזה מסדר להם את התמונה, כי התמונה מגיעה מטושטשת. אי אפשר לראות, להבין איפה הגלקסיות נמצאות, כאילו בגלל הרבה כוחות שמופעלים. מחשבי על מסדרים להם את העניין הזה. אז אותו דבר פה, אז כשזה עובר דרך הגשמיות, התמונה הרוחנית היא מתעוותת. התורה לימדה אותנו איך להשתמש בתמונה הרוחנית נכון. תעשה קלף מאור של בהמה, מה האור של בהמה? על יהלום, על זהב, לא. זה הכל סודות. את התורה אתה כותב דווקא בעולם העשייה, מעולם העשייה, מהקלף, מהחיצוניות וכולי וכולי. זה הכל סודות עליונים. לכן, אז חשוב להבין את העניין הזה. אז לאן כל זה אמרנו? אז צריך להשתמש בגשמיות, אבל לא בשביל עצמה. זו מדרגה מאוד פחותה. צריך להשתמש בתהילים בשביל הפנימיות שבהם. לכן לילה, כמו שאמרנו, זה פנימיות התורה. לא הלילה הגשמי, רק יש גם סגולה ללמוד פנימיות התורה בלילה. לכן, אומר דבר עצום, בזכות הכוח של הלימוד בלילה, חוט של חסד משוך עליך. זאת אומרת, בזכות שאתה לומד את הפנימיות, אפילו אתה עדיין בלא לשמה, אתה רשע, זה שהולך עליך חוט שמגן עליך, זה נקרא גם, יש גם עניין של אורות מקיפים. כי בעצם מה זה מגן עליך? שתגיע לשמה, זה שומר עליך. חוט זה כמו גם חבל כזה, שאתה תופס אותו לא ליפול לנהר של הקליפות, לתהום של הקליפות. זה הגנה רוחנית. לכן זה הכוח של הלימוד בלילה. תשלימו את זה בהתחלה, דיברנו על זה. אני רוצה שהלימוד יהיה מהיר כדי שיהיה קל ללמוד. אז לכן אני לא יכול לחזור על הכל כל פעם. כן. לכן אומר, ויקבלו הנגינה משורשה שבקדושה, שהוא בחינת דעת ומוחין של מלכות הקדושה כנ"ל. שייך לאל וזהו, כי גדול מעל שמיים חסדיך. השמיים הוא בחינת קול, כמו שכתוב, משמיים השמעת קולך. כי על ידי החסד, היינו, בחינת חוט של חסד, הוא מדבר על זה. הנמשך על ידי שלומד תורה בלילה, על ידי זה נתעדכן הכל כנ"ל. וזהו כי גדול מעל שמיים חסדיך כנ"ל. לא רק עד השמיים, מעל השמיים. זאת אומרת, אין חדש תחת השמש. דהיינו תחת הידיעה, אבל באמונה, בפנימיות, יש התחדשות. לכן, אם אדם קורא תהילים עכשיו, בחיצוניות, אז הנחש אוחז בו, אם הוא ירצה ואם הוא לא ירצה.
אז מה יעשה? הוא אומר, ילמד תורה בלילה, דהיין הוא ילמד את פנימיות התורה. ואז הלימוד הפנימי יכול לעזור לו ולשמור עליו. למה? כי עכשיו שהוא ניגש לתהילים, הוא מבין בעצם שמדברים על מדרגות רוחניות בנפש. אם הוא אומר התיקון הכללי, הוא גם מבין שהוא צריך סופר תיקון פרטי בתוך הנפש שלו, וזה רק בא להראות לו לאן הוא צריך להגיע. אבל לקרוא תיקון הכללי זה יפה מאוד, אבל זה לא מספיק רק לקרוא את זה. זה הדומם, דדומם, דדומם, דקדושה, זה הפתח. אבל לקרוא הכוונה שתשיג את זה בפנימיות, אבל אתה אפילו לא יודע מה הפירוש הפנימי של תהילים, אז איך תשיג? להיות בפשטות ותמימות, צריך להבין מה זה אומר. הפשטות והתמימות מגיעה דווקא מתוך זה שיש לך דעת גדולה, לא מתוך זה שאתה לא יודע. מי שאין לו דעת, אין לו מה לתת. אין לו מה לתקן. כמו שאמרנו, לא לתור ברעה לשבת יצרה. הוא לא רוצה שתבטל את הרצון, הוא רוצה שתשתמש בו. לכן, מביא פה דבר יפה. אז תלמד תורה בלילה, דהיינו פנימיות התורה, וגם בלילה כפשוטו, כי זה הענף שהמקובלים ראו שהוא עובר וקשור כחוט לעולמות העליונים, ואמרו לנו להשתמש בו, שנזכה. וזה נותן לך את הכוח מעל שמיים. דהיינו מדרגת לשמה. והשמיים זה הלא לשמה שצריך להביא אותך לשמה. ועל מעל השמיים זה כבר הלשמה. ואם אתה לומד רק שלא לשמה, רק בחיצוניות, אז זה בארץ, זה הנחש, אתה זחל. זה צריך להיזהר. השתי ציפורים דקדושה, שמשם הנבואה נמשכת, הם בעניין מלכות דקדושה. כן. ועל כן העמדת מלך היה על פי נבואה, ככל מלכות בית דוד שהיה על פי נבואה. והנבואה נמשכת מן הקרובים שמבחינת שתי ציפורים הנעל, שהם בעניין מלכות דקדושה. נצחות, חוכמה בינה וכו'. כן, כי הנביא, המלך נבחר על פי נביא. למה? כי המלך זה המלכות, והמלכות מקבלת את התיקון דרך הבינה. זה לא סתם שהנביא. למה שהנביא יהיה השולט? שהמלך יהיה, איזה גיון יש בזה? לא, למה שהמלך יתכופף לנביא? איזה טיפשות זאת? לא הגיוני. ראה. אפילו פרעה לא היה מתכופף באמת ליועצים שלו. אלא מה? המלכות צריכה את התיקון של הבינה. זה לא סתם. גם בנשמה של האדם. אם האדם לא יכופף את הרצון שלו למלוך למדרגת הבינה, אז הוא יגמור כמו המלכים הרשעים שהיו בתורה. לכן כל כך חשוב שהמלך היה מקשיב לנביא. כי כל התיקון מגיע דרך הבינה. מאחר הלא תביאו, היינו, מאחר המניקות, כי הם ינקין על הנביאים כנ"ל, שזה נצח ועוד. היינו שדוד המלך עליו השלום, היה יכול לתקן ולעלות גם הנגינה שאינו מאדם כשר. כמו שאומר, ולבי חלל בקרבי. לעלותה אל הקדושה, וזהו מאחר הלא תביאו, היינו גם הנגינה שהיא מאחורי הקדושה בבחינת מאחר הלות, מאחר המניקות. כי הנגינה די קדושה הוא מאתר די נביאים ינקינן. והנגינה שאינו בקדושה היא בחינת מאחר עולות מאחורי הקדושה, אולי כמו הדדי בהמה. ודוד המלך עליו השלום, דהיינו השלמות, היה יכול לתקן נגינה זו גם כן. יפה. למה? דהיינו גם את הרע הוא היה יכול לתקן, זה מדרגה עצומה. כנראה בגלל שהוא היה במידת ענווה מוחלטת וביטול מוחלט. אגב, כל המלחמות עם הבן שלו לא מדובר רק לסיפורים. זה מלחמות עם הרצון לשלמות שבתוכו ועם דברים שהוא היה מתקן. זה הכל סודות עליונים, שתבינו את זה. אבל אומר, כן, וזהו מאחר לא תביאו לראות ביעקב וכו'. כי על ידי זה זכה למלכות כנ"ל. כן, רואים אז גם במזמורי התהילים, כמו שאמרנו לפני, שיש 10 סוגים של מזמורים. אשרי, שיר, ברכה, מזמור, ניגון, הללויה, למנצח, עודו, רינה, תהילה. זה כנגד אשרי, זה כנגד כתר, מלשון ראש, וכו' וכו'. שיר חוכמה, ברכה בינה, מזמור חסד, ניגון גבורה, הללויה, שזה מאוד חזק, זה מחבר את הכל. זה התפארת, למנצח נצח, הודו הוד, רינה יסוד, ותהילה מלכות, ולכן זה נקרא על המלכות, שזה התהילים. יש את הסיפור שהרופא אמר לבעל הסולם לא ללמוד תהילים, כאילו, סליחה, לא ללמוד זוהר או קבלה, שילמד תהילים קצת כי הוא חולה, שלא יאמץ את עצמו, אז אמר לו, מה, אפשר לקרוא תהילים בלי להתאמץ.
לא פשוט. תהילים יש לו כוח עצום. כל אחד לפי המדרגה הרוחנית שלו מפיק עולם אחר מהתהילים כשהוא פותח את הספר. אחד מפיק ג'סטין ביבר, מחילה מכבודכם, ואחד אין סוף ברוך הוא. לפי מה? לפי הקליפות שמכסות אותו והמקום של הנשמה שלו. לכן אנחנו סיימנו את הפרק ברוך השם. אז נוכל לסכם, אז מה שאמרנו בהתחלה, את הסיפור המוזר הזה, שהיה צפרדע, שהנחש בלה אותה, והנחש בלה את העורב, והעורב אף על האילן, אז אמרנו שהצפרדע זה הרצון של האדם לסיפור דעה, לגילוי, לדעת, לנגינה, להוריד את המוחין ללב, ולפרוט את הרצון, ולגלות את החוכמה העליונה, וכו' וכו'. והנחש זה הקליפה, הרצון העצמי של האדם. אז הנחש בולע את הכוח של הניגון באדם, כי הוא הקליפה. ואז הניגון הוא לא בקדושה, זה נקרא ניגון רשע. אז מה עושים? לומדים תורה בלילה, שזה בחינת העורב שבולע את הנחש. כמו שאמרתי, לא מדובר על מלך האריות. בולע את הנחש, בלע את הנחש, דיינו את הרצון דתומעה, זה מגן על האדם. ועכשיו העורב אף לעץ, שזה אילן התורה, שזה הקדושה, וביחד, כוח החסד של אברהם, משוך עליו, שזה בחינת האילן גם אמר, משוך עליו חוט של חסד ומגן עליו. יפה, זכינו, אז שנזכה להיזהר מהנחשים ולהשתמש נכון בעורבים, כי הסתרה היא קשה, אז עורב, שזה בחינת הסתרה לעניין הזה, זה טוב אם אתה משתמש בו נכון, אבל זה עדיין הסתרה, אז צריך להיזהר. לכן צריך לעלות על האילן, לא לשכוח שזה בא משביל החסד. אוקיי, תודה רבה, שבת שלום לכולם. נהניתם, תשתפו, תגיבו שאני יודע שאני צריך להמשיך עם זה. וכדאי להשלים את השיעור הראשון. שבת שלום.